אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. מה קורה? איך מצב הרוח שלכם? אני מקווה שאצלכם הכל טוב, ושעוברת עליכם תקופה נעימה, עם וייבים טובים. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 43. בפרק הזה היה לי הכבוד לדבר עם ערן ברט. ערן הוא מאמן אומנויות לחימה, וגם הבעלים של מועדון טים ברט, שפועל בתל אביב. טים ברט הוא אחד ממועדוני אומנויות הלחימה הטובים והמוערכים ביותר בישראל. אפשר ללמוד שם כמה סוגים של אומנויות לחימה. אגרוף תאילנדי, ג'יו-ג'יטסו ברזילאי, וכמובן MMA, שהיא אומנות לחימה חדשה יחסית ומאוד פופולרית, שמשלבת בין כמה סגנונות. בשיחה עם ערן דיברנו על הדרך שלו בעולם אומנויות הלחימה. מהרגע שבו הוא התחיל להתאמן בתור ילד, דרך העבודה כמדריך אומנויות לחימה לאנשי כוחות הביטחון, ועד להקמה של מועדון עצמאי ומצליח. דיברנו על האתגרים שהיו לו בדרך, על רגעים של חוסר ביטחון, התמודדות עם כישלונות, ועל מה שצריך כדי להפוך למועדון שנמצא בטופ הישראלי. אבל זה לא הכל, כי מעבר לתחום של אומנויות הלחימה, דיברנו גם על חינוך, ומה אפשר לקחת מעולם אומנויות הלחימה אל תחומי לימוד חדשים בחיים, כמו למשל, במקרה שלנו, השפה העברית. חשוב לי לומר שהרעיון הזה אולי יהיה לכם קצת יותר מאתגר מהרגיל. קודם כל, כי הוא עוסק בחלקו בעולם של אומנויות לחימה. תחום שלא כל האנשים מכירים מקרוב. ודבר שני, כי לערן יש שפה מאוד עשירה, ולפעמים הוא ישתמש במילים קצת יותר גבוהות ממה שאתם רגילים לשמוע כאן בפודקאסט. אבל אל תחששו. זאת אומרת, אל תפחדו. לדעתי, יש בזה גם יתרון גדול. זו הזדמנות מצוינת בשבילכם להרחיב את אוצר המילים, ולהתרגל לשמוע עברית קצת יותר מורכבת. אז אם משהו נשמע לכם קצת קשה, או לא ממש מובן, זה בסדר גמור. זה חלק מהתהליך. אתם תמיד יכולים לעצור ולשמוע שוב, וגם לקרוא את התמלול המלא שזמין למנויי הפודקאסט. ועוד דבר קטן לפני שנתחיל. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת ולהזמין אתכם לעשות מנוי לפודקאסט. מי שמנוי מקבל טרנסקריפט מלא של כל הפרקים,
וגם תרגילים שקשורים לכל פרק. ובנוסף לזה, גם הזדמנות להיפגש בקבוצה, ולתרגל יחד את העברית בצורה הכי טבעית שיש. ודבר אחרון, אם אתם אוהבים את הפודקאסט ומרגישים שהוא עוזר לכם ללמוד עברית, אתם מוזמנים לעקוב אחריי בספוטיפיי או ביוטיוב, לדרג אותו, ואם אתם רוצים, אז גם לתמוך ולתרום לי דרך העמוד שנמצא באינפו של הפרק. טוב, אז יאללה, נראה לי שהגיע הזמן. תרימו קצת את הווליום, ובואו יחד איתי אל המועדון של ערן, כי אנחנו מתחילים. שלום ערן. עומר, מעניינים. בסדר גמור, מה שלומך? בסדר גמור. איך הולך? אצלי מצוין. דבר ראשון, המון תודה לך שהסכמת ככה לדבר איתי, למרות המצב המורכב שיש עכשיו בארץ. כן, זה מצב שהוא מעט מורכב יותר, אבל בתוך המורכבות הזו אנחנו מוצאים דרכים חדשות להתארגן מחדש ולהיות טיפה יותר יצירתיים בזמן ובמרחב. אז הנה אנחנו פה. דבר ראשון, אני אשמח אם תוכל לספר לנו קצת על עצמך. בטח. שמי ערן ברט, אני בן 46. אני מאמן, מתאמן, מתרגל, מלמד אומנויות לחימה, ועוסק בהם מזה 36 שנים, 35 שנים. ככה שזה חלק מאוד משמעותי בעיסוק שלי, בהגדרה העצמית שלי, בזהות שלי. אני משתמש באומנויות לחימה על ספקטרום רחב יחסית של מגע, כלומר אני גם מאמן את זה לאזרחים רגילים, שזה התחביב שלהם, וזה משהו שהם עושים כדי להיות באיזה מצב יותר טוב של well-being. אני גם עובד עם ספורטאים שהם מקצועיים, כלומר שזה ליבת העיסוק שלהם לחייהם. אני גם עובד עם אנשי לחימה שזה המקצוע שלהם בפן הממלכתי והצבאי, כלומר אנשים שמתעסקים בלחימה שהיא לחימה מקצועית, ואז אני אחראי על תהליכי לימוד והקניית מיומנויות מבוססות גוף, ואנחנו גם עובדים עם מיומנויות לחימה באוריינטציה טיפולית, כלומר איך אני משתמש באומנות לחימה כדי להקנות מיומנויות ויסות רגשיות, חושיות, בין אישיות וכו'. אז זה בכללי עליי. מתי אתה התחלת לעסוק באומנויות לחימה? אני התחלתי לעסוק באומנויות לחימה בגיל 11, מתוך איזשהו צורך אישי. הייתי ילד חמוד וחברותי וקצת תמים ונאיבי אפילו, ועברנו משכונה טובה בתל אביב לשכונה פחות טובה בעיר שנקראת חולון, שהיא כמו סוג של פרברים פחות, נקרא לזה נעימים של תל אביב, וזאת הייתה שכונה שהיה בה אולי מפגש טיפה יותר אלים עם הסביבה, וחוויתי איזשהו סוג של אלימות בבית ספר, איזשהו סוג של בריונות, ואחרי 2 או 3
במרחב הזה הגעתי לאיזשהו שיעור של קונג פו, וזה פגע בי במקום מאוד מאוד עמוק בתוך הנפש הילדית שלי, וזה נתן לי גם כלים, גם מיומנויות, גם מודלים לגבריות ולהתמודדות. זו הייתה נקודה שבה התחלתי ומאז לא הפסקתי. ומתי הבנת שזה לא רק תחביב, אלא ממש דרך חיים? הבנתי שזה דרך חיים מההתחלה. כלומר, זה משהו שממש נגע בי, והרגשתי שיום שאני לא מתאמן, הוא יום חסר. והדבר הזה ליווה אותי מהילדות שלי, אל תוך הנערות שלי, ואל תוך הבגרות שלי, והוא היווה כלי ששימש אותי לאורך נקודות מאוד משמעותיות בחיים שלי, שזה גם המעבר מבית ספר יסודי או חטיבה לתוך התיכון, וזה הגדיר אותי. נהפכתי להיות אדם חזק, נער שיכול לעמוד על שלו, שמכבדים אותו. במקום שבו אני גדלתי זה היה משמעותי, ואז אל תוך הצבא, שגם שם הכלים שהלחימה נתנה לי, מאוד הגדירו את התפקיד שלי ואת ההתעסקות שלי, ולאחר מכן בכל שלב בחיים שלי. מה הוביל אותך לפתוח מכון לאומנויות לחימה? היו לך חששות לפני צעד כזה? אחרי הכל, מעבר להשקעה כספית במקום כזה, אתה בסוף שם את עצמך, ואם לא מגיעים מספיק מתאמנים, אז מה זה אומר עליך? זאת שאלה מעולה, והיא מאוד מדויקת. כשהחלטתי להתחיל לאמן באופן אזרחי, אימנתי כשכיר באחת מזרועות הביטחון של ישראל, ככה שבעצם כבר אימנתי, פשוט קיבלתי כסף מהמדינה כדי להכשיר לוחמים. ואז חשבתי לעצמי, אני בכל מקרה עושה את זה כל יום, אז למה שאני לא אעשה את זה באופן פרטי? מעבר לזה, ידעתי שאני מאמן טוב, אבל האימון בשירות המדינה היה משהו שנתן לי צוהר מאוד מוגבל להיותי מורה. הוא יותר אפשר לי להדריך, והיה לי רצון לעשות משהו שהוא רחב יותר ועמוק יותר. עכשיו, בנקודה הזאת אני רוצה לשאול, בעצם אותם חניכים שהיו לך בקורסים הממלכתיים מטעם המדינה, הם לא בחרו להגיע אליך, אלא זה היה חלק מההכשרה שלהם. זאת אומרת שהם ידעו שהם צריכים לעבור את הקורס, ואתה היית המדריך. אבל כשאתה פותח מכון משלך, זה כבר סיפור אחר לגמרי. נכון, והשנה הראשונה שבה התחלתי לאמן, הייתה שנה מאוד מאוד קשה, כי פתחתי, ולשיעור הראשון הגיעו לי 5 תלמידים, חברים ואנשים ששמעו, לשיעור השני הגיעו 4, ואז לשיעור השלישי הגיעו 2, ואחרי זה 3, ואחרי זה 1, ופתאום מלהיות מדריך שיכול לעמוד בפני קהל של 20 או 30 חניכים, שחייבים לעשות מה שאתה אומר, ואני לעצמי תפסתי את עצמי כמדריך מאוד טוב, גם המשובים עליי היו טובים, אבל פתאום להגיע ולעבוד עם
תלמיד אחד או שניים, זה היה חוויה מורכבת או מאתגרת, שדרשה ממני להתאמת גם עם התחושה של הביטחון העצמי שלי, או התחושה של הערך העצמי שלי, ולהחזיק את זה בתקופה הזאת הייתה משימה, שדרשה ממני להגדיר את עצמי גם למול חוסר ההצלחה שפגשתי. ואיך למעשה זה השתנה? איך פתאום מתלמיד, משני תלמידים או 3, הצלחת להרחיב את כמות המתאמנים? גם זו שאלה טובה. אני חושב שיש פה שני תהליכים. תהליך אחד שהוא תהליך מנטלי, פנימי, רגשי אולי, ותהליך שני שהוא תהליך חיצוני. התהליך הפנימי, לקחתי את הדבר הזה כפרויקט, וממש התאמנתי על זה, על מה זה אומר להיות בעל ערך עצמי, מה זה אומר להחזיק את המקום הפנימי הזה, של מסוגלות, של אמונה, של הליכה בדרך, למרות הקושי, והיו לי המון מחשבות לוותר ולעזוב ולסגור. אבל זה דרש ממני להתאמת עם עצמי, ולעשות דברים שלפעמים הרגישו לי נחותים, או פחותי ערך. למשל, לשווק. לא הייתי צריך לשווק את עצמי. לא הייתי צריך לדבר על האומנות שלי, עד על הנקודה הזו. וזה הפגיש אותי עם מקום של מה יותר חשוב לי, לשמור על התפיסות הקודמות שלי, או לצאת מתוך אזור הנוחות שלי, ולעשות דברים שלא נוחים לי, כי ההצלחה או ההתמודדות עם האתגר יותר חשובה לי. אשתי, שאז הייתה החברה שלי, או בת הזוג שלי, מאוד מאוד עזרה לי ותמכה בי שמה, ואמרה, אתה תעשה את מה שצריך לעשות, ותמשיך להאמין, ותגיע לכל אימון, והאימון שלך הוא להיות הכי טוב, גם אם מגיע תלמיד אחד. אז זה היה תהליך פנימי, ותהליך חיצוני היה לפצח את מה צריך לעשות, גם ברמה השיווקית, ולהניע תהליכים רחבים יותר, כדי לגרום לדבר הזה להתממש ולקרות. והשילוב של שני התהליכים הללו, אני מרגיש שהוא גרם לי לפצח את הדבר. עשיתי אתר, זה היה לפני משהו כמו 20 שנה, זה היה אחד האתרים הראשונים בישראל לאומנויות לחימה, וזה ממש עזר לדבר לצמוח ולהתפתח. אז אני רוצה לקפוץ איתך קדימה, לעכשיו. מבדיקה קצרה שעשיתי, יש באזור תל אביב-יפו, בסביבות 100 מועדונים של אומנויות לחימה. וכשבדקתי בגוגל מפס, ראיתי שבערך כל 200 מטר יש מועדון. רציתי לדעת איך אתה, בתור מועדון, מצליח גם היום להתבלט, ולא פחות חשוב, להביא גם מתאמנים טובים שיש להם מחויבות אמיתית להמשיך. אני חושב שזה קשור כל הזמן לדייק את המצפן הערכי שלך, כלומר, מה אני מספק לתלמידים שלי, אני גם מנסה מאוד לדייק מה המצפן המקצועי שלי, מה סט הטכניקות, התרגילים, מיומנויות הבסיס שהייתי רוצה לספק לתלמידים שלי, ומהמקום הזה
אני מנסה לדייק את ההוויה המקצועית ואת ההוויה הערכית של המאמנים בתוך בית הספר, ואני כל הזמן שואף לספק לתלמידים שלי את סביבת האימון ואת המרחב ואת איכות ההדרכה הטובה ביותר שאני יכול לספק. השילוב של הדברים הללו מייצר מרחב ייחודי. אני רוצה לקפוץ איתך לאחת מאומנויות הלחימה שיש לך במועדון, ה-MMA, שזה בעצם אומנות לחימה שמאגדת כמה אומנויות לחימה יחד. ומאז שנות ה-90 היא הפכה לפופולרית מאוד. והשאלה שלי אליך, האם אתה חושב שהפופולריות הזאת עלולה לגרום לכך שאומנויות לחימה מסורתיות, כמו קראטה, ג'ודו, או אפילו אגרוף, יכולות להיות בסכנת היעלמות, לפחות כלפי הציבור הרחב? התשובה שלי היום היא פחות מוחלטת מהתשובה שלי פעם. כלומר, לפני 5 או 10 שנים, הייתי אומר שהסבירות של האומנויות האלה להיכחד יותר גבוהה. היום אני חושב שזו תשובה כוללנית מדי. יש אומנויות שידעכו עט, אבל זה משהו שתמיד היה. טכנולוגיה נכנסה ושינתה מרחבים ואומנויות שלא היה בהם משהו שהוא מספיק נקי, מתעדכן, אטרקטיבי וכולי. אני חושב שההתייחסות לאומנות לחימה רק כאומנות של לחימה היא שטחית. אומנות לחימה יש בה אלמנט של אומנות החיים, ומצד שני ספורט לחימה יש בו אלמנט של שימוש באומנות לחימה כספורט, מביא את האטריביוט, את הערך המוסף של ספורט לתוך הלחימה. ואלה שתי שפות שונות, ספורט לחימה ואומנויות לחימה. ובתוך האומנויות לחימה שאפשר להגדיר אותן כמסורתיות, יש ערך מוסף של לפגוש איזושהי אמת שהזדקקה עם השנים, ובה האספקט ההישגי הוא פחות בא לידי ביטוי, ואספקט עבודת האדם את עצמו יותר יכולה לבוא לידי ביטוי. אני אומר יכולה, כי זה לא בהכרח שכל מי שעושה קראטה או קונג פו, הוא אכן נמצא את הדבר הזה. יש הרבה רעש והסחות דעת גם שם. מצד שני, במיוחד בענפים שהם מאוד עתיקים, כמו אגרוף, יש משהו מאוד מזוקק ונקי, מאוד שיודע ליהנות מחוכמת השנים, שעיצבה את האומנות לכדי משהו מאוד מאוד נקי, אלגנטי, חכם. ענף כמו MMA הוא ענף שיש בו הרבה להט, הוא מאוד מאוד מגניב בשפת הרחוב, יש בו משהו שהוא מאוד קורץ, כי הוא פלשי, הוא מהיר, הוא מייצר המון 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 עניין, אבל מצד שני, יש בו מחירים מאוד גבוהים, לענף חדש יחסית,
שאם אתה לא יודע איך לעשות אותו, התשלום על עבודה לא נכונה הוא פציעות ושחיקה. בתור מאמן, יוצא לך לפגוש מתאמנים חדשים שיש פער גדול בין הציפיות שלהם אחרי שהם ראו תחרויות של MMA לבין מה שהם רואים במכון שלך? כל הזמן, ואני חושב שזה נכון לא רק ל-MMA, אני חושב שזה נכון לרולר בליידס, סקי, טיפוס הרים ושחמט. הרבה פעמים אנחנו פוגשים את האומנות בקצוות שלה. קרבות ה-MMA בזירה, טיפוס הרים בלי חבלים, ורולר בליידס בתחרויות ה-C פרפורמנס של האומנות. ואז כשאתה מגיע לפגוש את הדבר, אתה אף פעם לא מתחיל באוניברסיטה, אתה תמיד מתחיל בכיתה א'. בכיתה א' היא תמיד כיתה של מיומנויות בסיסיות. זה לא אומר שאין יוצאים מן הכלל. כלומר, יכול להגיע ילד לכיתה א' והוא גאון, והוא יתחיל לכיתה א' ויקפיצו אותו לכיתה ג', ד', ואפילו לתיכון. אבל אין היוצא מן הכלל מעיד על הכלל. ולכן תמיד יהיה את הפער הזה בין מה שאנשים רואים ומצפים לפגוש, לבין מה שהם פוגשים. מאמן טוב ומורה טוב ידע לגשר על הפער הזה בצורה נכונה, ולא ימכור אשליות לתלמידים מצד אחד, ומצד שני לא יציב אותם מול אתגרים לא נכונים, שיגרמו להם לפתח או אשליות או פציעות. אני זוכר שלפני 30 שנה, כשהייתי בחוג קראטה, היה לנו ציוד פשוט מאוד, והתאמנו עם חליפות רגילות ופשוטות שקנינו דרך המועדון. והיום זה אחרת לגמרי. יש עולם שלם של מותגים, תוספי מזון, וביגוד שלם סביב כל ספורט של אומנויות לחימה. איך אתה בתור מאמן וגם מתאמן בעצמך, איך אתה רואה את ההשפעה של השפע הזה, של המוצרים הנלווים, על החוויה של האימון ועל הערכים המסורתיים של אומנויות לחימה? התשובה היא לא תשובה דיכוטומית חד משמעית, אני חושב שהיא תשובה מורכבת. א', אנחנו חיים בעולם חומרי, קפיטליסטי, שבו הרבה דברים נמדדים בכסף. הסיבה שה-MMA חשוף כל כך, ומקבל במה כל כך פתוחה, הוא חלק מעסקי השעשועים. זה עסק כלכלי. הדבר הזה, זה שזה עסק כלכלי, זה מייצר אפשרות לאנשים בעלי פוטנציאל, לממש את הפוטנציאל הזה. זה הפלוס שבדבר הזה. המינוס, שזה באמת מייצר גבול לא ברור בין עיקר לטפל. האם קידום של מכנסיים, חולצות, אקססוריז או תוספי מזון לא ברורים מקדמים את הספורט? לא. מצד שני, המקום שבו יש מחקרי ספורט על טכניקות של לימוד טוב יותר, מניעת פציעות, התאוששות מפציעות, היא בדרך כלל במרחבים שבהם יש כסף, כי כסף מממן מחקר. ולכן יש קשר בין הדברים.
האם הקשר הזה הוא הקשר הנכון? אני לא בטוח. ומשהו שאנחנו יכולים להסתכל עליו, למשל, איך התחום הזה נראה היום, לעומת איך הוא נראה לפני 30 שנה, בשנות ה-90. זה הבדל של שמיים וארץ. ורק בגלל שחשיפה תקשורתית וכסף נכנס לתוך המרחב הזה. כן. בעצם זה קיים בכל סוג של ספורט. לא צריך לבוא בביקורת רק לאומנויות לחימה. זה קיים בכל תחום. לגמרי. והייתי אומר שזה קיים בכל מרחב בחיים שלנו. תראה את הטכנולוגיה. האם אנחנו כחברה צמחנו לתוך היכולות הטכנולוגיות המטורפות שלנו, רק כדי שטובי המוחות שלנו, במקום להתעסק רק לפתור את בעיית האקלים, או איך למצוא תרופה לסרטן, התעסקו בבתי קזינו אונליין, ורשתות חברתיות, ואיך לגרום לילדים בני 6 ו7 לשחק עוד 5 דקות, בתוך משחק מטופש שלא מביא תועלת לאף אחד. אז כל החברה שלנו מקוילת על הדבר הזה. אי אפשר לנתק את הלחימה מתופעה חברתית הרבה הרבה יותר רחבה. אני מסכים לגמרי. רציתי לשאול אותך ככה שאלה שמתייחסת לשני הכובעים שלך. גם בתור מאמן וגם בתור אבא. כי אותי זה מעסיק לא מעט. יש לי ילדים שהם עדיין יחסית קטנים. אחד בן 2 ואחד בן 5, ואני לא יכול שלא לשים לב לעובדה שהסביבה של הילדים היום היא הרבה יותר סטרילית ממה שהיה פעם כשאני הייתי ילד. המילה שאני שומע הכי הרבה היום בפארקים וגני השעשועים, אתה יודע מהי? אני לא יודע אם אני יודע את המילה הספציפית, אבל זה בטח קשור למשהו של ריכוך המפגש של הילד עם העולם, או עם חיכוך, או עם אתגר, או עם קושי. נכון. המילה היא תיזהר. תיזהר שלא ליפול, תיזהר לא לקבל מכה, תיזהר לא לדחוף בטעות את הילד השני. הכל סביב הסטריליות הזאת, שפשוט נמצאת היום המון. גם לא לגעת בדברים שעל הרצפה, או בדברים שלא בטוח מה הם. ואני זוכר שאני הייתי ילד, זה לא ממש היה ככה. ורציתי לשאול אותך, גם בתור מאמן, וגם בתור אבא, איך לדעתך כדאי להתייחס לזה? מתי אנחנו צריכים באמת להגן על הילד שלנו, ומתי לתת לו לבדוק בעצמו? וואו, זו שאלה רחבה מאוד, שמתחברת לאג'נדה חינוכית, אז אני לא יודע כמה אפשר להיכנס לזה, אבל אני מאוד מסכים עם השאלה שלך. אנחנו מונעים היום מתוך תחושת חשש ופחד. בעצם כשאתה אומר תיזהר, מה שמנהל אותך במפגש של הילד עם העולם זה חשש. מה יקרה לילד במפגש עם העולם? זה המקום שבו אנחנו בעצם מנסים למנוע מהילדים שלנו כאב, צער, קושי, משבר, ובעצם מה שאנחנו מונעים מהם זה התנסות ואתגר. אנחנו, החיה האנושית,
חייבת לפגוש משהו להתחכך עליו, משהו להתעצב למולו. אין תהליך של צמיחה שלא מלווה בהגדרה דרך קושי. זרע בוקע מתוך התרמיל שלו, כדי לפקוע מתוך התרמיל הוא צריך לגייס את כוחותיו כזרע. ואנחנו בעצם מה שעשינו במרחב המודרני, זה לאט לאט ניקינו המון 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 קשיים. חלקם אגב מנומק בצורה נכונה. ילד שלא מגייס את הכוח לצאת בעצמו מתוך הבטן של אמא שלו, מן הסתם לא תגיד בזכות האתגר והקושי, אז נשאיר אותו בבטן של אמא שלו. לא, ברור. מצד שני, עד איפה זה הולך? כלומר, מה המקום שבו אנחנו אומרים, לא, צריך ללמוד איך להתעצב אל מול הקושי, כי הקושי מגדיר אותנו. אי אפשר לברוח מהקושי, אי אפשר לברוח מהשהייה בתוך מרחב שבו אתה סובל, סבל כזה או אחר. כולנו סובלים. ומה שאנחנו עושים היום כהורים, כי גם אין לנו המון הדרכה בהורות. רוב המרחבים ההוריים היום הם מרחבים מאוד מאוד בודדים. פעם גדלת בתוך כפר או בתוך משפחה מאוד מאוד רחבה, והיה לך המון המון מודלים של הורות. אם לא היה לך מודלים, אז היו מסביבך דודות ודודים שעזרו לך, נתנו מילה, היה להם סי, כיבדנו את המבוגרים שלנו, והם יכלו להגיד, לא, אתה מפנק מדי, והיום אין לנו את הדבר הזה. והמרחב להורים הוא מרחב מאוד מאוד מבלבל, ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו לא מונעים מהם סבל וקושי, אנחנו רק דוחים את זה, ומייצרים להם מעטפת נוחה מדי, ונוחות היא לא הדבר שמוביל לאושר, הרי מחקרים מוכיחים את זה. עם כל הנוחות שלנו היום, רמות הדיכאון, רמות הבדידות, רמות החרדה, רמות הביטחון העצמי, הכל יורד, הכל יורד. למרות שרמת הנוחות שלנו עולה, נוחות לא מספקת את הדברים הללו. ולכן אני חושב שאנחנו מאוד מאוד מתבלבלים כהורים, ואנחנו חייבים לייצר לעצמנו מרחב שבו אנחנו מדברים, שבו אנחנו מגדירים מחדש מהו התפקיד ההורי שלנו, שבו אנחנו לומדים איך לעשות את זה. אני אומר להורים, תספקו לילדים שלכם מרחבים של הגדרה עצמית נטולת זהירות יתר. זהירות יתר היא משהו שלא עוזר, זה לא עוזר. זה הרבה פעמים פוגם בתהליך הגיבוש של האישיות ותפיסת העצמי של הילדים. אני רוצה לשאול אותך, איך אתה רואה את תרבות ספורט בישראל, לעומת מקומות אחרים בעולם המערבי? אני חושב שעוד פעם, לדבר על ישראל, זה קצת לעשות רדוקציה למשהו רחב יותר. בתוך ישראל יש המון, נקרא לזה, שבטים, קהילות, מרחבים, והם יכולים להיות טיפה נבדלים אחד מהשני. תל אביב במובן הזה, אני חושב שהיא דומה מאוד לערים גדולות ומאוד מודרניות בעולם, למשל ניו יורק או אולי ברצלונה, שתרבות הגוף, ה-well-being, שממשיכה גם את התרבות של האינדיבידואליות, אנשים חיים יותר ורוצים לחיות לאורך זמן ויותר טוב, שבתל אביב
זה מאוד מאוד פופולרי, אנשים מאוד במקום של לחיות את הגוף שלהם, ולחיות את החיים דרך גוף בריא ודרך גופניות בריאה. במקומות אחרים בישראל, או בקהלים אחרים, למשל בקהל האולטרה-אורתודוקסי, הדבר הזה הרבה פחות נוכח, אבל גם שם יש יותר ויותר תנועה אל עבר מרחב של בריאות גופנית, ולא רק עיסוק שכלתני. אחד הפרויקטים המעניינים שלנו הוא הכשרה של מורים בקהילות אולטרה דתיות, אולטרה שמרניות, אולטרה אורתודוקסיות, לעבודה גופנית עם ילדים בגילאים צעירים, מה שעד לפני כמה שנים היה נחשב להשחתת זמן, וממש משהו שרבנים לא הרשו לעשות, והיום יש לזה פניות, יש לזה רצון. השאלה שאני חייב לשאול, מה גרם לסוויץ'? מה השינוי? אני חושב שיש השפעה, יש כל הזמן כמו תנועה מולקולרית, אז מידע זז בעולם הזה גם בקהילות שהן כאילו מאוד סגורות. יש איזושהי השפעה בין הקהילה החילונית והקהילה אולטרה דתית, גם זאת שמאוד מאוד שמורה, עדיין ניזונה מזה, ואנשים מבינים שבסופו של דבר, אם אתה יושב 10 ו-12 שעות ורק לומד, אז בגיל 40 יהיו לך בעיות גב. וכשאנשים מסוימים, מקבלי החלטות בציבור האולטרה דתי, אולטרה אורתודוקסי, חווים את הדברים האלה, ופתאום הם מוצאים איזושהי דרך לעזור לעצמם, אז דברים נפתחים, ותמיד אתה תצטרך אנשים שהם פורצי גבולות, ויש היום גם בציבור הזה, אנשים שהם פורצי גבולות, ומספיק חרך או סדק, אז אתה יכול לייצר שינויים, שתמיד יתחילו bottom up, כלומר יתחילו מלמטה, אבל יפגשו גם את הלמעלה. עבודה עם הגוף היא עבודה שאי אפשר להתכחש לה. אתה ישר מרגיש את השינוי על הגוף שלך. וזאת שפה מאוד מאוד בסיסית, שאפשר לדבר אותה כמעט עם כולם. אתה תעמוד ותקפוץ 10 דקות, אתה תרגיש טוב יותר. כאילו זה. אתה רואה הבדלים בדרך שבה הם מתייחסים לאומנות הלחימה מהתלמידים הרגילים שלך? זאת אומרת, אתה רואה משהו שונה בציבור האולטרה-אורתודוקסי לבין הציבור התל אביבי, בדרך שבה הם ניגשים לכל העניין? זה אחד הדברים היפים בלחימה. כשאתה מוריד את הבגדים ואתה נמצא על המזרון, המטאפורה הלחימתית, הנרטיב הזה, והחוויה המאוד מאוד בסיסית של גוף שנלחם, היא חוויה שמפשיטה אותך מכל התפאורות של התרבות המודרנית, וכשאני אומר התרבות המודרנית, גם דת מבחינתי היא חלק מתרבות מודרנית. הדתות שלנו בנות 3,000 שנה או 2,000 שנה, החוויה של אדם שנלחם היא חוויה פרה-היסטורית. היא מתוכנתת בתוך המוח הזוחלי והלימבי שלך, ולא רק נמצאת בפרה-פרונטל קורטקס שבו אתה מאבד תפיסות דתיות. ולכן כשאתה מוריד את הבגדים ואתה שם מישהו בתוך מצב של גוף שנוגע בגוף, בבת אחת הוא מתחוות למשהו הרבה יותר עתיק. במובן הזה, בתגובה הרגשית והסומטית
של אדם על המזרון, אין הבדל. ההבדל יהיה בין אדם שישב כל החיים שלו, הוא בן 25 או 30, והוא לא עשה שום דבר לפני, אז אתה תפגוש גוף מנוון. לעומת, אם אתה תפגוש מישהו ששיחק כדורסל, כדורגל, קפץ, עשה צבא, ואתה פוגש אותו בגיל 25, אז אתה תפגוש גוף שהוא ניזון, שהוא מופרה, ואלה שני גופים שונים, למרות שהתודעה יכולה להיות דומה. הבנתי. ושאלה אחרונה, בתור מאמן ותיק של אומנויות לחימה, שעוסק המון בכל מה שקשור לעמידה באתגרים, גם פיזיים וגם פסיכולוגיים, יש לך אולי עצה לתלמידים שלומדים עברית, וגם מתמודדים עם לא מעט אתגרים וקשיים בדרך? אני אגיד אולי משהו בכללי על למידה, בסדר? למידה היא תמיד מרחב של התגברות על תחושת תסכול לא נעימה. כשאתה לומד משהו, אתה צריך לפתור או לייצר דרך חדשה במוח שלך, בין אזור שאתה יודע משהו עליו, לבין אזור שאתה לא יודע משהו עליו. לתרגל זה לעבור על הדרך הזאת שוב ושוב, בתוך מרחב שאתה לא מרגיש בו ביטחון. אם אתה תתרגל ליהנות מעט מהתחושה הזאת של להיות במרחב שהוא לא חקור, אם אתה תדע לפרש את תחושת החוסר הנוחות הזאת, לא רק לפרש אותה כתסכול, אלא לפרש אותה כחלק מתהליך של גדילה, ואפילו ליהנות ממנה, אז אתה מייצר לעצמך פלטפורמה נכונה ללמידה. מצוין. עוד נקודה שאני כן חושב שמשיקה ונגעת בה, זה עניין התרגול, שבאמנות לחימה אתה חוזר המון פעמים על תנועה אחת, ועושים את זה עד שהגוף זוכר מעצמו. ואם אני לוקח את זה ללמידת שפה, זה לתרגל מילה או משפט, או בכלל לשמוע משהו, ואפילו שבהתחלה זה לא יוצא פרפקט, לא לפחד לעשות אותו שוב ושוב ושוב, עד שהוא מצליח. אני מסכים איתך לגמרי, אתה ירדת לרמה הטקטית טכנית, ואני דיברתי על רמת האסטרטגיה והתפיסה המרחבית. אבל אני מסכים איתך לגמרי על ההערה שלך. תשמע, ערן, המון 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 תודה על השיחה הזאת. היה לי מרתק. אני מקווה מאוד שגם המאזינים ייקחו מפה הרבה דברים, ובאמת היה לי תענוג לדבר איתך. אני ממש שמחתי, היה לי גם כיף. אז להתראות, ושיהיה אחלה של שבוע. תודה, יאללה אומר. זהו, זה הכל להפעם. דבר ראשון, אני שוב רוצה להודות לערן האלוף שהסכים להתראיין ולדבר איתי בכזאת חופשיות. בנוסף, אני רוצה לומר תודה למאזינה פיית' שתרמה לפודקאסט, ולמאזין אלכס שעשה מנוי. לפני שנסיים, אני רוצה להזכיר שאם גם אתם רוצים לתרום לפודקאסט, לעשות מנוי, לקבוע שיעורים פרטיים או בכלל, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר דרך הלינקים
שנמצאים באינפו. ולסיום, אני רוצה לומר לכם, המאזינים, המון תודה על ההקשבה והפרגון שלכם. ואנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.